שאלו אותי לגבי מצוות ביעור חמץ, מצוות עשה מן התורה, תשביטו שאור מבתיכם, שאנחנו צריכים לקיים ביום 14 בבוקר. רוב הבתים אין להם שום אפשרות לצאת מחוץ לבית ולשרוף את החמץ ברשות הרבים. יש חשש שזה יגרום להתקהלות, יגרום לכל מיני סכנות. שמעתי את הדברים אחרי שבדקתי את זה בצורה יסודית. אני רוצה לומר באופן חד משמעי, אפשר להלכה לסמוך לקיים את המצווה דאורייתא על ידי כך שניקח את החמץ בבית, נשפוך עליו חומרי ניקוי, נפגום אותו לגמרי לגמרי, נשפוך עליו חומרי ניקוי למשל, ואז נפורר אותו לחתיכות קטנות ואפשר לזרוק את זה לשירותים, ומקיימים בזה מצוות עשה מן התורה של תשביטו. אין צורך מעיקר הדין דווקא ללכת ולשרוף, כמו שאנחנו נוהגים בערב פסח שחל בשבת, שכך עושים שריפת חמץ. במקום שריפה אנחנו לא יכולים לשרוף בשבת, אז אנחנו עושים בדרך שאמרתי, כך אנחנו יכולים לעשות גם השנה. זה לא פחות מאשר שערב פסח חל בשבת. ובעזרת השם נזכה לאכול מצה, מרור וגם קורבן פסח בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן.